הלו. כן, אחי, מה קורה? לא משהו דחוף, אני בדרך לתרגול. אתה נכנס למעלי? טוב, אז אני אדבר איתך עוד מעט. כמה פעמים קרה לכם, אוקיי, שנכנסתם למעלית או לאיזשהו מקום ופתאום הקליטה של הטלפון שלכם ירדה לאפס? אז היום אנחנו נלמד למה זה קורה, אוקיי? יותר נכון תלמדו בהמשך, אבל תלמדו את החוק גאוס שמסביר את התופעה הזאת. עקרונית, אני בניתי פה מינימלית קטנה, אתם רואים, אפילו שהיא מחוררת, אני אשים את הטלפון שלי בפנים, ולפי חוק גאוס, בדיוק אותה תופעה צריכה לעבוד על הדבר הזה. אני עכשיו סוגר את זה. אפילו שיש חורים, השדה החשמלי הולך להיות אפס, ובעצם להרוס את הקליטה. אז הנה, עשיתי את זה. הטלפון שלי פה בפנים, ואני אשמח אם תוכלי להתקשר אליי רגע. השיחה מועברת לתא הקולי. אל תנתקי. תקשרי. השיחה מועברת לתא הקולי. שלום, הגעתם לטלפון של רון. אני כנראה לא זמין כי אין לי סוללה, או אם נכנסתי לכלוב פרדאי אז אין לי קליטה, אני לא יכול לענות. בסדר. אז התופעה הזאת נקראת כלוב פרדאי, ומשתמשים בה להמון המון מקרים. שאנחנו במקלטים, אז אין לנו קליטה, כי בעצם אנחנו בתוך איזשהו מוליך, אנחנו בתוך כלוב פרדאי. כמה בנות בארצות הברית ניסו לגנוב בגדים מהחנות, הם לקחו את הבאזרים, עטפו אותם בנייר כסף, במטרה של לצאת ולברוח ושזה לא יזהה את השדה החשמלי שם. וגם בצבא משתמשים בזה כדי לגרום לחדרים להיות מסווגים. אם בחדרים מסווגים אין קליטה. מקרה קלאסי לכלוב פרדאי זה קיר של צוללת. צוללת היא בעצם מוליך אחד סגור, נכון? ובעצם היא מבודדת את הקליטה מבפנים לבחוץ. אז זו הולכת להיות השאלה הראשונה שלנו. אז הנה אני מצייר שאלה אחד. אז אני מצייר צוללת. אז הנה, אז יש לנו פה ים, אוקיי? כאן זה הכניסה לצוללת כזה. נעשה להם גם, הנה פרופלו אחד יפה. הנה פרופלו. וכזה לתמרן. חלונות שיוכלו לראות את הדגים בים. ובואו באמת נצייר איזשהו נמו קטן, הנה דג. בסדר, דג קטן וחמוד. וגם לצוללת יש את הדבר הזה, נכון? נסתכל מתח. יפה, אוקיי. עכשיו, מה מיוחד בצוללת הזאת? על הקיר של הצוללת אני מפזר מטען, יש מטען. מה המטען שיש עליו? אז אני רושם. ציפות מטען תלת מימדית, רו, שווה פי אפס. x בריבוע חלקי d בריבוע, אוקיי? כלומר, אם יש דג, אז הוא רואה פלוסים של הצוללת. זוכרים שבתרגול קודם דיברנו על דבורה שרואה שדה חשמלי של פרח? תכלס דבורה היא מאוד מאוד מיוחדת בקטע הזה. למה? כי האוויר מתנגד מעולה לחשמל. לעומת זאת, במים יותר קל לראות תופעות של חשמל. בגלל זה המון המון יצורי ים מבססים תכונות שלהם על חשמל. קריש יכול לשים לב לדם ולדופק של לב, לשינויים בשדות חשמליים ומגנטיים בזכות התכונות האלה. המציאו גם איזשהו סטארט-אפ לגולשים של צמיד שאני יכול ללבוש ומבלבל את האות החשמלי בשביל הקרישים. אוקיי? וככה זה מגן עליהם. אז זה לא מפתיע שדג יכול לשים לב למטען פה. עכשיו, שואלים אותי אחד, הנה בוא נעשה זה כאן, מה השאלה? מהסימטריה של הקיר האינסופי, אינסופי ב-Y ו-Z, אני אסביר מה הכוונה, אבל אני שם פה מערכת צירים על הקיר, הנה היא כאן, יש היא פה ב-Z, היא פה ב-Y, והדג הוא במרחק X. אתם רואים? רק ב-X. אז מהסימטריה של הקיר האינסופי ב-Y ו-Z, מה כיוון השדה החשמלי שמרגיש הדג? סימן שאלה. אוקיי? אז מה הכוונה הקיר האינסופי? הכוונה שלי שאם הדג הוא קרוב מאוד לצוללת, הוא מסתכל למעלה והוא רואה רק צוללת. הדג מאוד מאוד קטן. אוקיי? ממש פיצי. ואם הוא מסתכל ימינה ושמאלה, הוא לא רואה את הסוף. הוא רואה רק צוללת. אז בפלוס y הוא רואה אינסוף, במינוס y הוא רואה אינסוף, ב-z ובמינוס z, אוקיי? זו הכוונה של קיר אינסופי. איפה אנחנו משמשים בהנחות כאלה? נגיד בפיזיקה 1, אם דיברנו על תנה,
אז לכדור הזה יש איזושהי מסה, אבל גם לבניין הזה יש איזושהי מסה, כל החדר הזה. עכשיו, אני יכול לעשות חישוב טנא של הכדור פוגע בקיר, אבל זה יהיה מאוד מסובך אם אני אכניס את המסה של הקיר, איך אני אמדוד את זה, איך אני זה. אני יכול פשוט להניח שהמסה של הקיר היא הרבה יותר גדולה מהמסה של הכדור. הדבר הזה יפשט לי את התרגולים ואני אגיע לאותה תוצאה בסופו של דבר, כי זאת תהיה הנחה יחסית טובה. אז בהנחה שהדג מאוד קרוב לקיר הצוללת, אז זו הנחה סבירה וטובה. הבאתי לכם פה את הקיר של הצוללת, אוקיי? כי זה פשוט לא כל כך מומחש טוב. אז הקיר של הצוללת, אתם רואים שהוא ב-OVD? רואים את זה שם? אז הנה, אז הוא ב-OVD. OV, אני רושם את זה כאן, אתם רואים את ה-D הזה? OV, קיר, הצוללת. צוללת. עכשיו, מה שאני רוצה שתראו, שמערכת הצירים שלי איפה היא? בדיוק באמצע הקיר. ברור מה קורה פה מבחינה מרחבית, כי זה יהיה הקושי של התרגול, ובגלל זה הבאתי עזרים. אוקיי? מעולה. אז מה כיוון השדה? אז אני רוצה לצייר, אני מזיז את זה כי אנחנו עוד לא צריכים את זה, אני רוצה לצייר את הקיר מזווית קצת אחרת, משהו שמזכיר קצת את הפרח שלנו. אז הנה הקיר של הצוללת, נכון? הוא באיזשהו OVD כזה, נכון? ופה מעליו, כאן נמצא, הנה, איזשהו נמו כזה, אוקיי? אז הנה הנמו שלנו, צייר אותו. אז מה הנמו הזה מרגיש? אז אם אני לוקח סתם איזשהו DQ פה, נכון? אז הוא חיובי, אז הוא מפעיל איזשהו שדה חשמלי לכיוון הזה. אבל לכל DQ כזה באיזשהו דלטה Z, אוקיי, לא ציירתי צירים, אבל זה יהיה Z, נכון? וכאן יהיה ה-Y שלי, ופה למעלה זה ה-X, כאילו כאן זה X, אוקיי? לכל דלטה Z כזה אני יכול למצוא מינוס דלטה Z, שיעשה שדה חשמלי לכאן. זה מוכר לכם הסיפור הזה? זה בדיוק מה שעשינו פעם קודמת עם הפרח. הדברים חוזרים על עצמם. אז אני יודע שכאן התרומה הולכת לאכול את עצמה, וכאן התרומה הולכת להיות כפולה. אוקיי? עכשיו, את הדלטה Z הזה אני יכול לעשות גם ב-Y, נכון? לקחת איזשהו דלטה Y, וגם קומבינציה של דלטה Z ודלטה Y. אז השדה תמיד הולך להיות למעלה. בואו נרשום את זה. אוקיי, בואו נעשה את זה פשוט. אז מה שקיבלנו זה ש-E שווה איזשהו קבוע, אוקיי? בכיוון מה? בכיוון X. מה ההסבר? ההסבר הוא כיוון השדה יהיה רק ב-X. למה? למה? כי לכל DQ שנמצא בדלטה Z פסיק דלטה Y, נכון? אני אמצא דלטה Q אחר בדלטה Z מינוס דלטה Y, שיבטל תרומות מקבילות לקיר. הבנו את הרעיון? אז רק הדבר האנכי הניצב. עכשיו עוד משהו. מה הגודל של השדה? אנחנו יודעים באופן כללי שהגודל, אם אתם זוכרים, זה KQ חלקי 4 ריבוע, נכון? עכשיו, מי פה בעצם משמש המרחק מהקיר? איזה קורדינטה? X, נכון? אז אני גם יודע שפה הולך להיכנס לי איזושהי תלות של X. הבנו את הרעיון? זה היה חשוב לי להגיד. זו הסיבה. E0, הגודל, הוא הולך להיות פונקציה של X. אני יודע את זה מכאן, כי המרחק הרדיאלי זה בעצם אותו X. בסדר גמור. עכשיו אני עובר לשאלה הבאה. השאלה הבאה שלי היא, אוקיי, אז אנחנו יודעים מה הכיוון של השדה, אבל מה השדה? אז היום אנחנו הולכים ללמוד כלי חדש, שנקרא חוק גאוס, כדי למצוא את השדה, אוקיי? למדנו חוק קולון, היום זה יהיה חוק גאוס. אז אני רושם פה, בית, אוקיי, מהו, אני מזיז את זה, מהו השדה שמרגיש דג, איפה? באיזשהו X שגדול מעובי הקיר. כלומר, דג שנמצא, אם זה ה-X שלנו, נכון? אז דג שנמצא איפשהו כאן. בסדר? סימן שאלה. אוקיי. עכשיו, כדי לפתור את זה, אני צריך להשתמש בגאוס, אוקיי? עכשיו, גאוס, אתם רואים? המצאתי לו ראשי תיבות. גאוס זה גיאומטריה, והגיאומטריה חייבת להיות שווה לסך המטען. אז בואו נתחיל להבין מה זה כל רכיב שיש לנו פה
בגיאומטריה, אוקיי? אז נתחיל עם DA. מי זה DA, אוקיי? אז DA זו בעצם חתיכת פאזל. הבאתי פה איזשהו DA, ואת הפאזל הזה אני הולך להרכיב ובעצם לבנות שטח A. בסדר? אני רוצה שתחשבו על ה-DA הזה כמאוד מאוד קטנים. נגיד הרשת הזאת מורכבת הרבה ריבועים, ואני יכול ביחד איתה לבנות איזשהו משטח, אוקיי? אבל מה הכוונה של DA? הכוונה של בכלל שטף, הדבר הזה, נעשה את זה, זה נקרא DF, זה שטף חשמלי, שטף חשמלי, אוקיי? אם אני לוקח את הדבר הזה בתור חלון, אוקיי? ועכשיו יורד נגיד גשם. אז כאן כרגע נכנס כל הגשם, בוא נעשה את זה ככה. נכנס כל הגשם, נכון? לתוך החלון. עכשיו, אם אני מטה את הדבר הזה מ-0 מעלות ל-90 מעלות, כמה גשם ייכנס עכשיו? 0, נכון? אתם מכירים גודל מתמטי שב-0 הוא מלא, הוא הכי הרבה שהוא יכול להיות, אבל 90 מעלות הוא כלום? בדיוק. אז זו הסיבה שיש פה קוסינוס, אוקיי? ו-E זה בעצם, אפשר לחשוב, כגשם שלנו. אז אנחנו נרצה לדעת, כמה מים או כמה שדה נכנס לנו מכל הדיאים הקטנים. אל תדאגו, אנחנו נגיע לזה. אז בוא נרשום איזה שהן מסקנות כאלה קטנות. אוקיי? DA זו חתיכת פאזל קטנה, שתרכיב לנו שטח סגור. מה הכוונה שטח סגור? אוקיי? הדף הזה הוא כרגע שטח. אבל הוא לא סגור, אוקיי? שטח סגור זה שטח שקיפלתי אותו בצורה כזאת, שאין לו כניסה ויציאה. אם הדבר הזה היה מלא במים, כלום לא היה נשפח, זה היה סגור. איך אנחנו מסמנים במתמטיקה משטח סגור? אנחנו פשוט מוסיפים פה כאילו יש פה כדור, איזשהו עיגול, והוא סגור. בסדר? ליד האינטגרל. אז שתרכיב לנו שטח סגור, אוקיי? שלא יכולים לצאת ממנו מים, מעולה. עכשיו הבנו את כל הרכיבים. אז אנחנו צריכים עכשיו להמציא איזשהו A. איזה A אני אמציא? אנחנו כבר נדבר על זה. אני ארצה להמציא A שייתן לי תוצאה טובה לקוסינוס הזה. מי זו הזווית אלפא פה? אלפא, הזווית, בין E, אוקיי, ל-DA ספציפי. אוקיי? יש לנו את זה? מעולה. אז בוא נעשה איך בוחרים, אם נרצה להשתמש בגאוס, בואו נרשום את זה ככה. אם נרצה להשתמש בגאוס, נצטרך להמציא A, סגור. אוקיי? איך בוחרים A, סימן שאלה. אז ה-A שאני אבחר, אני רוצה שהוא יעשה שני דברים, אוקיי? אני רוצה שאו שהוא ייתן לי אלפא שווה 0, נכון? ואם אלפא שווה 0, למה הקוסינוס הפך להיות? ואז קוסינוס אלפא שווה 1. אהבתי את הביטוי של הקוסינוס, מעולה. או שאני ארצה שהשטח שלי ייתן לי אלפא שווה פאי חלקי 2. כי מה זה יעשה? 0. זה יעיף את האינטגרל, אוקיי? אינטגרל שווה 0. אז זה איך בוחרים שטח A. והמטרה שלכם זה לצבור ניסיון וללמוד איזה שטחי גאוס להציב. מי שיודע להמציא שטחים טובים לגאוס, יפתור מלא שאלות ככה. זה כלי מאוד מאוד טוב, זה הרעיון. בסדר? אז אני מוחק פה את החלק הזה. אוקיי? אני אולי אשאיר את המסקנה פה למעלה שרשמנו. ובואו ננסה להמציא איזשהו שטח. אז לי יש ניסיון, לא חוכמה, כן? ואני המצאתי איזשהו שטח. אם זה קיר הצוללת שלי, והדג שלי הוא איפשהו כאן, בסדר? אז אני בחרתי את השטח הזה. בחרתי תיבה, אוקיי? שהיא באורך 2L, אוקיי? כאן יש לה, זה פה? יש לה, הנה, פה הפאה הזאת, יש לה H ו-W, אוקיי? Height ו-Width. ואני שם אותה ממש ממש, הנה, כאן. היא דמיונית, היא לא באמת קיימת, היא בתוך הראש שלי, אבל מותר לי לעשות את זה, אוקיי? אז הנה, הדג כאן, והוא בדיוק בפאה הזאת. איזה מיקום הוא? יותר נכון, כאן. זה X, נכון? הוא כאן ב-X שווה L, בסדר? אז הבנו את הרעיון, שמרו את זה בראש. אוקיי. כל מי שהגיע עכשיו, זה בדיוק ה-money time, מה שנקרא.
בסדר? אז אני אומר, אז איך אני הולך לפתור? אני מכניס אתכם לסיפור. אנחנו הולכים להשתמש בחוק גאוס. חוק גאוס אומר, תמצא את הביטוי הזה, שנקרא שטף של השדה החשמלי, תשווה אותו לסך המטען. אז אנחנו ניקח את הלוח ונעשה פעם אחת את זה, פעם אחת את זה, ונגיד הם חייבים להיות שווים. ל-A, הנה כאן זה אינטגרל על A. האינטגרל על A, A זה שטח סגור, אוקיי? שאני ממציא אותו, אוקיי? שטח שאין לו כניסה ויציאה, מים לא יכולים להישפך ממנו, באופן כללי, אוקיי? שיטה טובה להבין. אז בואו נרשום את זה, אז ציירתי את ה... הנה, יש לכם פה את איך שזה נראה. אז מה אני אומר? אני אומר, אוקיי, אני פותר עכשיו את אגף ימין. אז אגף ימין זה השטף החשמלי, הוא שווה לאינטגרל על כל השטפים הקטנים, כלומר, כל השטפים שהם לכל DA, למה זה שווה? זה שווה לאינטגרל על שטח שהוא סגור. בואו נצייר פה בכלל כבר את השטח שבחרנו, סתם בשביל הקטע. אני אוהב את הסימון הזה. בחרנו איזושהי, נכון? תיבה כזאת גדולה, של E גודל, DA, נכון? וקוסינוס אלפא. עכשיו, מה אני יכול לעשות לאינטגרל? אני יכול לפרק אותו, נכון? אני יכול לקחת את המכסה, את הצדדים, אז זה בדיוק מה שאני הולך לעשות. אני הולך לקחת את האינטגרל הזה ולהגיד שהוא שווה לתת החלקים שלו. אז מה יש לנו? יש לנו אינטגרל אחד שרץ על התאות האלה, נכון? שזה כאן W, סליחה, כאן זה H וכאן זה W, נכון? וכמה כאלה יש לי? אחד בכל צד, נכון? יש לי אחד בכל צד. אז אני עושה פה כפול 2, נכון? 2 כאלה. וכאן יש פה E. איזה E? E במרחק L, נכון? E באיזשהו מרחק L. D, פלוס מינוס L, כאילו זה סימטרי לשני הצדדים. גם פה זה בריבוע, התוצאות הן אותו דבר לכל צד, אוקיי? לבתוך המים או בתוך הצוללת. EL, DA, נכון? עכשיו אני רוצה שתראו מה הקוסינוס שלי, אוקיי? לא אמרתי לכם, אבל כל DA כזה, חתיכת פאזל, זה לא רק חתיכת פאזל, יש לה כיוון. זה איזשהו וקטור מיוחד, אוקיי? הכיוון שלו זה כאילו תקוע עליו דגל, אוקיי? והוא מצביע על איזשהו כיוון. אם למשל זה המכסה שלי, והוא כאן, אז המכסה הזה בנוי מהמון דיאים קטנים. אבל כל אחד יש לו איזשהו דגל שמצביע. לאן הכיוון שלו צריך להצביע? לפי הגדרה, החוצה. תמיד החוצה מהשטח. כלומר, אם אמרנו שטח סגור מלא במים, אין סיכוי שה... חצים שלו הולכים להירטב, כי הם בחוץ. בסדר? זו שיטה לזכור. בסדר. אז מה אני רואה כאן? אז אם אני מסתכל על הדבר הזה, אני בוחן את המכסה כרגע, אני בוחן את המכסה, אז לאן כל החצים מצביעים? לאיזה ציר? לציר X. עכשיו, לאן השדה מצביע? אתם זוכרים מה סיכמנו? גם ל-X. אז מה הזווית ביניהם? הנה, יש פה אחד שיהיה השדה, אחד שיהיה DA. אז לא משנה איזה DA בחרתי מהמכסה, הזווית ביניהם הולכת להיות 0, ולכן כאן הקוסינוס הוא 1. עכשיו, אני רוצה שתראו משהו עוד יותר מעניין. נשארתי עם 4 פאות שנראים ככה, נכון? ככה. בסדר? וגם בהם יש E, בכל מיני X'ים, לא יודע איזה X'ים, DA'ים, יש המון DA'ים, הנה, שבונים את הדבר הזה, אבל לאן ה-DA'ים מצביעים? כאן ה-DA לאן מצביע? באיזה ציר? ה-Y, והשדה לאן מצביע? מה הזווית ביניהם? טוב, בסדר, זו פעה אחת, אבל מה קורה פה? גם, כאן, גם, כאן, גם. איך עשיתי זה? יש לי ניסיון. אז בחרתי משהו שמתאים לי למשימה. אז מה אני יכול להגיד? שכאן מה הקוסינוס? בום! אתה מת. נשארנו רק עם זה. בסדר? אז אני ממשיך. אז מה בעצם האינטגרל שיש לי פה? אוקיי? מה ה-DA הזה? בואו נעשה את זה יותר פשוט. אמרנו שזה תלוי רק ב-X, נכון? האם ה-DA הזה רץ על איזה שם X'ים? אני מזכיר לכם, זה ה-DA פה. הוא מורכב מ-DY כפול DZ, נכון? זה חתיכה פה, יש לה איזשהו רכיב גובה ואיזשהו רכיב מרחק כזה, נכון? DY, DZ. כזה וכזה, נכון? אין פה ריצה על X'ים. אותו אני יכול להוציא החוצה. כלומר, 2 E L... אינטגרל DA. עכשיו, אם אני אעשה אינטגרל על כל ה-DA'ים הקטנים, שנותנים לי את הדבר הזה, איזה שטח אני אקבל? שטח של הזה, מה שהוצאתי לכם פה, אני אקבל את זה. לקחתי המון DA'ים והוספתי זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה, וקיבלתי את השטח הזה, שזה H כפול W.
אז כל הדבר הזה זה 2ELHW, בסדר? חבר'ה, סיימתם חצי מהשאלה ואת החצי הקשה, אוקיי? מי שלא הבין, אל תדאגו, אנחנו הולכים לעשות עוד כמה כאלה, בסדר? קחו את מה שהבנתם, ועכשיו למה אני עובר? אני עובר לעשות את זה. סיימנו את זה, זה חייב להיות שווה לזה. אז כאן, בלוח פה, אני אכתוב את סך המיתן. עכשיו, סך המיתן זה משהו שאתם מכירים, כבר עשינו משהו כזה, זה מאוד מזכיר את מה שעשינו בתרגול מספר 1, אוקיי? אז מה סך המיתן שלי? אז עכשיו שימו לב למשהו מאוד מעניין. אני רושם Q in A, נעשה פה אגף שמאל, שווה Q in A, אפסילון 0. זוכרים שאתם למדתם על Q total? עכשיו כאן זה Q in A, מה הכוונה? זה רק המיתן שנמצא בתוך ה-A הספציפי שהמצאתי. אם אני לוקח את הדבר הזה, לא מעניין אותי אם פה יש לי, אם פה יש לי מיתנים. מעניין אותי רק הקיר של הצוללת, שאני יודע שהוא מלא בפלוסים. רק הוא הולך להיחשב, לא כל העולם. הנה יש לכם פה את הדוגמה, יש לכם פה את הקופסה השקופה הזאת. רק הכדור, רק הדברים שבפנים נחשבים. אם היה כדור והוא היה פה, הייתי אומר שהמטען שלו אפס. בסדר? מעולה. אז למה זה שווה? אז אחד, זה אפסילון אפס, זה לא באמת מעניין, אבל Q in A, אני יודע שזה השלם שווה לסך על הקו. נכון? ולמה זה שווה? זה שווה לרו שלי, שאני יודע אותו, נכון? כפול איזושהי יחידת נפח, דיווי. עכשיו אני מסתכל פה, הכל פה מרובע. הכל פה קוביות וטבעות. משהו ב-X, משהו ב-Y, משהו ב-Z. אז הדיווי שלי יהיה מה? DX, DY, DZ. נכון? זה הדבר הכי הגיוני. אז למה זה שווה? אז יש שם רו 0 ו-D בריבוע, P0 ו... D בריבוע אני מוציא זה החוצה, יש לי פה את האפסילון 0, ונשארתי עם אינטגרל, נכון? הנה שלושה אינטגרלים, על X בריבוע, DX, DY, DZ. מה הגבולות שלי ב-Z? אוקיי, של הנפח שלי, הנה התיבה. אוקיי, אני צריך לעשות על כל A, נכון? אז מ-0 עד H, נכון? זה מ-0 עד, סליחה, זה כאן, מ-0 עד H. מה ה-Y שלי? מ-0 עד W. מ-0 עד W. מה ה-X שלי? מ-0 עד L. עכשיו שימי לב, 0 עד L זה כאן. אם כבר שתי L, אבל לא רק שלא שתי L, המטען רק פה. אם את תסכמי פה ופה, ממינוס D חלקי 2 עד D חלקי 2. כי אם את תסכמי פה מפה, אין כאן מטען. את שיקרת. את מבינה? המטען הוא רק בקיר. בסדר? זה הכדור טניס שהיה בקופסה. זה האוויר שהיה בכדור טניס. אין שם מטען. בסדר? אוקיי? אז אני רושם פה. מינוס. עכשיו חבר'ה, זה החלק הכי הכי חשוב. כי שם אנשים מתבלבלים. אתם צריכים רק תמיד לקחת את המטען. מינוס D חלקי 2. פלוס D חלקי 2. אוקיי. כאן בתוך האינטגרל, אתם רואים שאין X ו-Y? סליחה, אין Y ו-Z? אז אני יכול ישר לפרק את האינטגרלים שלהם בקלות. אז מה אני אומר? אני אומר שזה T0, D בריבוע, אפסילון 0 ו-HW. יש? נשארתי עם אינטגרל על X בריבוע, הופך ל-X בשלישית, צריך לחלק ב-3, נכון? אז אני מקצר תהליכים, זה יוצא פה 20... ו-4, יהיה פה, אני אציב את ה-D חלקי 2, אז ה-D הזה נפל, ונשארתי עם D פה למעלה. בסדר? קיצרתי את החישוב כי אני חושב שהוא מיותר. יש? זה מה שקיבלתי. עכשיו, מה חוג גאוס אומר? הוא אומר שזה חייב להיות שווה לזה. בסדר? אז זה מה שאני הולך לעשות. אז לפי גאוס, אוקיי? אני אומר שזה... שווה בדרישה ל-2E במרחק L, HW. חבר'ה, יש שאלה? משהו לא ברור? כן. רגע, מה השם? כן. זה, סתכל. אני רץ פה גם על DY וגם על DZ. וגם על DX. בסדר?
אז 0 עד h זה ב-z, 0 עד w זה ב-y, וב-x רק איפה שיש מטען. בסדר? אז הייתי חייב לעדכן את זה. שם. כן. זה על כל התיבה, זה על כל A. זה על כל A, ופירקתי את השטח לפאות. צריך להבין שאני לא מתעסק פה, אמנם יש פה נפח, אני לא מתעסק בנפח. אני מתעסק במה שעוטף את הנפח. תחשוב על הדיים, אוקיי? כריבועים קטנים כאלה, כמו רשת. ואני בעצם עוטף את הנפח שלי, אם זה המכסה של החלק של הצוללת, הוא בעצם מורכב מהמון דיים קטנים. אבל עבור כל הדיים הקטנים האלה, הם מצביעים לשם. וגם אם מצביע לשם, אז הזווית ביניהם אפס. וכל הדיים על הפאות האחרות, מה קורה? הם ניצבים, נכון? אז זה מתאפס. זה היה הטריק שלי, ככה הצלחתי. עכשיו, מה קורה שאני מסתכל פה? קורה משהו ממש מעניין. מי מצטמצם? HW. HW, אני המצאתי אותו. אין לו משמעות. הייתי יכול לבחור גם משהו אחר. כל דבר שאני רוצה היה נופל מפה. כל עוד הוא היה נשאר מקביל. בסדר? אני מסדר את הדבר הזה ואני מקבל ש-EL שלי, למה הוא שווה? אני מקבל שהוא שווה P0, P0, D24, אפסילון 0. פה יש 2, בסדר? אז זה גם מצמצם. 24 אפסילון 0, אוקיי? עכשיו, איפה זה נכון? שאלנו בשאלה עבור תיבה כזאת, תיבה שהדג נמצא מחוץ לקיר, נכון? שהיא שני אל, אבל שהדג פה. בסדר? אז מצאנו את השדה, אז זה נכון עבור, אני רושם פה, עבור אל שהוא בין d חלקי 2 מינוס ל-d 2 פלוס. בסדר? אני רוצה שתראו משהו מעניין. הגודל הזה הוא קבוע, אוקיי? עכשיו, זה קצת לא הגיוני. למה? כי אם אני צמוד לקיר, נכון? אני מרגיש שדה מטורף, נכון? נדפק לי כרגע המוח. אבל אם אני אלך 10 מטר מהקיר, אז השדה בטוח יהיה חלש יותר. אבל מה אנחנו? אנחנו שהקיר אינסופי. זה לא נכון, אבל אם אני כאן, או אם אני כאן, או אם אני כאן, אז הם בערך אותו דבר. תכלס זו הייתה ההנחה שלנו. שאמרנו שהקיר אינסופי, בעצם אנחנו, אני מאוד קרוב, אז אני רואה אותו כאילו אינסופי. אז יוצא לנו קבוע. פישטנו את התרגיל, זה אחד התפקידים שלנו, כל מי שלומד הנדסה, זה לראות איפה אני יכול להניח פה משהו שאני אפתור, שאני אבין, אוקיי? שיעזור לי לפרק את התרגיל. בסדר? אז עכשיו יש לי שאלה אחרת, אוקיי? בואו נרשום כאן. לא הבנתי? לא, זה תלוי במה שאתה רוצה לעשות, אבל בדרך כלל כן. אתה תרצה שטח שמכיל את הנקודה הרלוונטית שאתה רוצה לבדוק בה את השדה. שהמעטפת תיגע בו, אוקיי? חבר'ה, השאלה הבאה זה, הנה, זה מה השדה בתוך קיר הצוללת. עכשיו, חבר'ה, מי שלא הצליח או הבין את התרגיל הקודם, אפילו הוא הבין את הרוב ולא הבין את הכל, אני הולך לעשות את זה עוד פעם, בסדר? אז השאלה פה זה E של E של X קטן מ-D חלקי 2, בסדר? שווה סימן שאלה. מה השדה שקורה שם? בתוך הקיר. אז מה אני הולך לעשות? אתם לא יכולים לראות את זה, בואו נוציא את זה, אבל אני עכשיו הולך לבחור, עכשיו תיבה אחרת, נגיד תיבה כזאת, אוקיי? ואני שם אותה פה בפנים, אתם לא רואים אותה, היא בתוך הקיר, אבל השני אל שלה קטן מ-D חלקי 2, בסדר? קטן מ-D. זה הרעיון, אוקיי? אז אני הולך לעשות בדיוק את אותו חישוב. אז מי שלא הבין, בואו תעקבו איתי עוד פעם. אז אני צריך לפתור את אגף ימין, אני רוצה להשתמש בגאוס. אז מה השטף שווה? הוא שווה לכל השטפים הקטנים מתוך כל DA. נסכום אותם. אז הנה ככה נראה שטף קטן, אוקיי? E כפול DA כפול הזווית ביניהם. עכשיו אני שוב הולך לחלק את זה לנכסה, אוקיי? ולמעלה, הכל פלוס, אז הכל דוחף אותי ב-X תמיד. אז כאן אני מקבל 1 עבור הפאות שבצדדים של הקופסה הקטנה שלי, אבל פה, פה, פה ופה אני הולך לקבל עוד פעם 0. אז תראו מה קרה, פתרנו את הסעיף הקודם, אבל גם פתרנו חצי מהסעיף הבא כבר. בסדר?
עכשיו, סיימתי את אגף ימין, מה נשאר לי? אגף שמאל ולהשוות. אז מה אני רואה באגף שמאל? אגף שמאל, כן. אני רוצה לחשב את המטען שבפנים. מפה, כן, כל הדיקיויים הקטנים מתאים לי. האם אני רוצה להשתמש בקרטזי? כן, מתאים לי. אני רץ לפה, עכשיו כאן צריך לעבור איזשהו תיקון. מה התיקון שאני צריך לעשות כאן? עכשיו, מקודם הנחתי שהתיבה שלי הייתה ממש כזאת, והתייחסתי רק למטען פה. עכשיו, אני בתוכו, נכון? אני לא יכול לסכום את החלק הזה, כי החלק הזה הוא לא בתוך של התיבה שלי, אתם רואים? רק מה שפה, בפנים. אז אני צריך לתקן. אז אני צריך את כל המטען שרק בתוך התיבה. למה? כי כל התיבה שלי כלואה בתוך המטען. אז את זה אני מחליף למינוס, בוא נשאיר את זה אדום, זה טוב דווקא, מינוס L פלוס L. זה ברור העניין הזה? עוד פעם, תסתכלו. מקודם לקחנו תיבה גדולה, אוקיי? ואמרנו, צריכים את המטען שבתוך התיבה הזאת. המטען לא היה במים, הוא היה בקיר הצוללת בלבד. עכשיו בחרתי תיבה קטנה, פיצית. מותר לי, מותר לי מה שאני רוצה. ותסתכלי משהו, אם אני אעשה את האינטגרל ממינוס D, מפלוס D חלקי 2 עד מינוס D חלקי 2, אני אסכום חלק שלא קיים בתיבה. הוא לא, אין שם מטען, כאילו אולי יש שם מטען, אבל הוא לא בתוך השטח הסגור שהמצאתי. בסדר? אז אסור לי. אבל מה כן מותר לי לסכום משהו בפנים? אז זה L וזה גם L. אז מינוס L עד פלוס L. איך הפתרון משתנה? אוקיי. אז עוד פעם יש לי H ו-W ו-2, אין בעיה עם זה. ורק זה, בוא נתקן את זה. זה הופך להיות שתי HWP0 חלקי 3 אפסילון 0 D בריבוע. עכשיו, מה אחר גאוס אומר? גיאומטריה שווה וסך המיטה, נכון? אז הנה וסך המיטן, הנה הגיאומטריה, אני משווה, ומי נפל לי? עוד פעם, יכולתי להמציא מה שאני רוצה, איזה מכסה שאני רוצה בצדדים, היה עושה את העבודה, ומה אני מקבל שהשדה? אני מקבל שהשדה E-L שווה P0, נכון? ה-P0 הזה, חלקי המכנה פה, 3 אפסילון 0 D בריבוע. הכל יצמצם, אז רק זה. בסדר? לאיזה L עם זה תקף? נכון, שהם במינוס D, פלוס D חלקי 2 ו-D חלקי 2. אם אני אחרוג מזה, כבר האינטגרל לא נכון. זה אלים לא מתאימים. אוקיי? בסדר? שאלה לי אליכם. איך נקרא הדבר הזה של צוללת? איך? יפה, פריסקופ. פרי זה אומר מסביב, סקופ זה אומר לראות. אוקיי? אז הדבר הזה נקרא פריסקופ. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, מה יקרה אם הדג שלנו, נמו הקטן הזה, לא יהיה כאן, אלא יהיה ליד הפריסקופ. אוקיי? אז זו השאלה הבאה שלנו. אז בואו אני ארשום את זה. בואו נתקן את הדברים. אני מוחק את... אתם יכולים להשאיר את הציור הזה, אבל אני מוחק את צפיפות המטען. למה? כי צפיפות המטען של הגליל הזה היא שונה. למה היא שווה? רו שווה... מוכנים? שנייה? רו 0. אוקיי, יש לו צפיפות מטען קבועה. כן, הייתה שאלה. הגבול, מה, כאן? לא, ב-L. פה? אמרתי שזה תקף רק לתיבות. מה זה L? L זה איזה תיבה המצאתי. נכון? זה אורך התיבה שהמצאתי. אז אני אומר, זה תקף רק ל-Lים, אוקיי? שהם לא יכולים לחרוג... סליחה, צודקת. L'ים שלא יכולים לחרוג מהגודל הזה, נכון? כי יש שני L לכל צד. צודקת. בסדר? אני חוזר לשאלה הבאה שלי. אז אמרנו שזה פריסקופ, פרי זה מסביב, סקופ לראות, זה בעצם מה שמאפשר לראות שאני מתחת למים. עכשיו, אם יש לי דג כאן, ממש קרוב, אוקיי, לדבר הזה, אז בואו נבדוק מה השדה שם. אז דבר ראשון שאני רוצה לדעת זה מה כיוון השדה, אוקיי? אז א', מה כיוון השדה מהפריסקופ? בסדר? אז בואו נראה איך זה נראה. איך זה נראה? אוקיי? בואו נעשה את זה כאן. אז אם אני דג, אוקיי, ואני מתקרב לפריסקופ, אז בואו נראה. נגיד אני דג, הנה הפריסקופ שלנו, אוקיי? אני עכשיו מסתכל עליו כאילו חתכתי אותו, כאילו מסתכל מלמעלה. אז יש כאן איזשהו רדיוס A, וכאן איזשהו רדיוס B. כאן הרי יש את כל המראות האלה שלו,
וכאן יש לו את הציפות מטען, איזשהו משהו חיובי. בסדר? והדג שלי מסתכל עליו, מפה. בסדר? אז מה הוא רואה? אם יש כאן איזשהו מטען, נכון? אז הוא מרגיש איזשהו שדה. ואם יש כאן איזשהו מטען, אם זה נעשה זה ככה, זה יהיה איזשהו דלטה תטא, נכון? וכאן זה מינוס דלטה תטא. אז הוא רואה מכאן. אז אני רואה שלא משנה באיזה זווית אני נמצא מסביב למעגל הזה, כאן זה הולך להתבטל, אוקיי? וכאן זה הולך להתחזק. אז מה הולך להיות השדה, באיזה כיוון? הרדיאלי, בסדר? עכשיו, מה קורה עם הגובה של השדה? אוקיי, אז בואו נצייר את זה כאן. הנה, הגובה של השדה, הנה, זה כאן מאוד מאוד גדול. זה Z, אוקיי? עכשיו, הדג שלי פה, נכון? אז אם אני הולך איזשהו דלטה Z, אז אני מקבל שדה לכאן. חבר'ה, זה חוזר על עצמו. פה מינוס דלטה Z, אז זה הולך לכאן. באיזה כיוון זה? R רדיאלי, אוקיי? עכשיו, מה הראיתי לכם? הראיתי לכם, אם זה הפריסקופ, הנה, נגיד הוא חלול, בסדר? אוקיי? התרגול הזה היה מאוד מאוד קשה לסטודנטים, כי הם לא הצליחו לראות את הציורים. בגלל זה הבאתי את כל העזרים האלה, זה ממש ממש מוסיף. אז אם הוא כאן, אז זה לא משנה מאיפה הוא מסתכל על הדבר הזה. אם אנחנו אומרים שזה דו אינסופי, כלומר בינינו, שהדג ממש קרוב, אז הוא רואה מלא מלא פריסקופ, אוקיי? אז זה לא משנה מה השדה יהיה לשם. עכשיו, גם לא משנה הזווית שהוא יהיה. בסדר? אז בואו נרשום את זה. סבבה. כן, זה חתך על. מבט על. מבט על. אוקיי? זה מול. יש? אז אני רושם, בואו נרשום פה את אני רושם פה את ההסבר. אז השדה, E הולך להיות איזשהו גודל, נכון? באיזה כיוון? רדיאלי. למה? כי לכל dq עם איזשהו dz ואיזושהי תזוזה בתטא, נמצא dq במינוס דלטה z, מינוס דלטה תטא, שיבטל את התרומות שאינן רדיאליות. בסדר? הבנו את זה? מעולה. עכשיו, עוד משהו, כמו הטיעון ממקודם, הגודל של השדה במה הוא תלוי? במרחק, אז זה פונקציה של R, אני יודע את זה. בסדר? אז עשיתי בדיוק את אותו טריק ממקודם, אוקיי? לפני שהתחלתי להשתמש בחוג גאוס, הייתי חייב להבין איך השדה מתנהג. אחרת אני לא יכול לדבר על האינטראקציה, על הקשר שלו ושל DA. אתם מבינים למה הסטפ הזה חשוב? בתרגולים המודפסים אין את הסטפ הזה, אבל הוא קריטי. אתם לא מבינים איך השדה מתנהג? אי אפשר להשתמש בגאוס, אוקיי? מעולה. השאלה הבאה זה למצוא את הגודל, נכון? ממש למצוא את ה-EFSR הזה. אז איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נשתמש בגאוס. אז הנה, בואו אני מוחק פה את הדברים שהם מיותרים. בסדר? אז בואו נמחק את כל זה. אז מה אני צריך לעשות קודם כל, אם אני רוצה להשתמש בגאוס באגף ימין? אני צריך להמציא משהו, מה? אני צריך להמציא את הגיאומטריה שלי, את השטח שאיתו אני רוצה לעבוד. אז מקודם היה קיר מרובע, השתמשנו באיזשהו טבע, נכון? אז עכשיו יש לי איזשהו גליל, במה אני אשתמש? באיזשהו גליל. עכשיו שאלו אותי, בוא נעשה את זה כאן, לא רשמתי את השאלה, שתיים, לא שתיים, זה שאלה שתיים, א', וזה שתיים ב', שתיים ב', מה השדה במרחק R, אוקיי? כלומר, מה E? מה E כפונקציה של R? איזשהו מרחק. אז אני לוקח את הגליל שלי, והנה, נגיד, תפתח את זה נגיד, אוקיי? ואני ממציא שטח כזה, אוקיי? יש? ממש מסביב אליו, באיזה רדיוס זה יהיה? R, איפה שאני רוצה למצוא את השדה שלי. בסדר. אז איך נראה האינטגרל שלי? אז אגף ימין זה השטף החשמלי. הוא שווה, השלם שווה לסך חלקיו. הוא שווה לכל השטפים הקטנים, מכל חלון קטן כזה שנקרא DA, שבונה לי את הגליל הזה, וזה אינטגרל, מה? סגור. יותר יפה לצייר ממש את הגליל שלנו, בסדר? עכשיו, מה אני יכול לעשות לו? לפרק אותו. אני יכול לפרק לו את כל הפאות, אוקיי? אז איזה פאות יש לו? יש לו שתי מכסים.
נכון? יש לו כאלה. אז אני אומר, יש לך מכסה כזה, נכון? מה השטח שלו? פאי 4 ריבוע, נכון? מכסה שבו יש E, DA וקוסינוס אלפא, נכון? אבל רגע, בוא נראה משהו. אם אני לא פה בקצה הפריסקופ, בסדר? אני כאילו איפשהו באמצע, הפריסקופ ממשיך, אוקיי? מה הדיאים, לאיזה כיוון הם מצביעים? למעלה, לא משנה, זה שבאמצע, זה שקצת בצד, זה שעל הקצה, כולם למעלה. איזה כיוון השדה? רדיאלי. מה הזווית בין כולם? אז מה אני יכול להגיד על זה? אתה לא שווה כלום אתה. בסדר? עכשיו, מה נשאר? אופס, מה נשארתי? נשארתי המעטפת. עכשיו, מה זה מעטפת? מעטפת זה דף A4. הנה, אני יכול לעטוף את הדבר הזה, נכון? אז בוא נעשה זה. אז יש לי פה איזשהו מלבן כזה שנשארתי איתו. מה הגובה שלו? H, איזשהו גובה, איזה שאני רוצה. אבל מה האורך שלו? 2πr, אוקיי? 2πr. אני אוריד את זה. 2πr. עכשיו, אם זה העמוד שלי, למה הורדתי את זה? בסדר? מה, לאן ה-DA מצביעים? כיוון? רדיאלי. לאן E מצביע? אני טוב. בסדר? אז כאן, מה יהיה הקוסינוס שלי? E, DA, כפול 1. עכשיו, איזה E זה? איזה E קיים במרחק R? E במרחק R. בדיוק מה שאני מחפש, נכון? וזה גודל. כאילו, גם פה זה תמיד, אם שמתי את הקוסינוס, זה כבר מכפלת גדלים. כי הקוסינוס אחראי לסימן. בסדר? אז, אוקיי, אז זה קבוע, נכון? זה כל DA שאני אבחר על הדבר הזה, זה באותו מרחק, ואמרנו שהוא פונקציה של מרחק. אז מותר לי, ווט, לדוג אותו החוצה. אז בואו אני אעשה זה, אני אעשה זה כאן, כי אני רוצה את זה לשמור למטען. אז אני מקבל ER, נכון? בחוץ, ואינטגרל DA, על מי? על המעטפת הזאת, נכון? עכשיו, מה אמרנו שהשטח שלה? המצאנו גובה H, אמרנו, אבל היא חייבת להיות בשתי פי R, נכון? אז כל הדבר הזה שווה ל-H, 2πr. מעולה, נכון? סיימנו את אגף ימין. סיימנו, וואי, זה 2 מכוער, H, R, 2πי, אוקיי? סיימנו את אגף ימין. מה נשאר? אגף שמאל, חבר'ה, זה חוזר על עצמו, באמת, זה קל. כן. נכון? אבל זה לא מעניין אותי שהוא תלוי ב-R. הוא תלוי? כן. ואת יודעת מה מעצבן? שכאן הוא R מסוים, הוא R על המעטפת. אבל על המכסה יש מלא R'ים. כאילו אם זה העיגול, גם ה-R הזה, גם ה-R הזה, גם ה-R הזה, כל ה-R'ים. אבל זה לא משנה מי אתה. גם ה-DA, לא משנה באיזה R אתה. אני יודע ששניכם הולכים להצביע ב-90 מעלות אחד לשני, מכל מקום, על המכסה. ובגלל זה אתה מת. יש? מעולה. החלק הזה. אוקיי, אז כמובן שאני לא הולך להשתמש בקורדינטיות קרטזיות בסיפור הזה, אם כבר גליליות, כן. אוקיי, אז הנה פה. עכשיו, מה כיף לי בחיים? למה שווה רו שלי? רו אפס, קבוע. מעולה, זה וזה כאן DV, נכון? זה המכפלה ביניהם. אז את רו אפס אני יכול לדוג. רו אפס, אפסילון אפס, ונשארתי פה עם אינטגרל על DV, אוקיי? משהו לגבי אינטגרלים, אוקיי? הרבה אוהבים לצייר פה שלושה אינטגרלים, DV, או ב-A לצייר שני אינטגרלים. אני לא אוהב את זה. למה? כי על מי אני רץ? אני סוכם פה קוביות, אני סוכם משהו אחד. אם אני אפתח אותו ללהיות DX, DY, DZ, לכל אחד מהם אני אתן אינטגרל. זה הסימון שלי, אוקיי? זה מרגיש לי מאוד לא אינטואיטיבי לצייר DA, זאת אומרת, תסכום משטחים. כאילו, אם אני סוכם שני דברים, סוכם רק משהו אחד, רק את המשטח. יכול לפרק אותו למי שבונה אותו, לאבא ואימא שלו, בסדר? אבל זה לא עשיתי כאן. אז אם אני סוכם לבנות קטנות, אוקיי? עכשיו תראו את הגליל, זה שתראו אותו. אתם רואים את הגליל? מה הנפח שלו? הנפח של הגליל שהמצאתי. בואו נצייר אותו פה בציור. הגליל שהמצאתי הוא מין גליל כזה, נכון? שעוטף את הגליל הזה, הוא ברדיוס R והוא בגובה H, נכון? אז אני צריך להכליל את כל המטען שקלו לי בפנים. איפה המטען שלי נמצא? רק על הפריסקופ. אז למה זה שווה? אז זה שווה לבסיס, נכון? כפול הגובה שלו. אז פאי, לא R בריבוע,
b בריבוע, נכון? כי זה רק הפריסקופ. כאן אין כלום, נכון? אין פה מטען. רק הפריסקופ, שימו לב, זה החלק שהרבה אנשים נופלים. פאי, b בריבוע, אוקיי? כפול h, נכון? אבל האם זה באמת הנפח שאני מתעסק בו? שימו לב, איך ציירתי את זה? ציירתי אותו כחלול, נכון? צריך שיהיה פה חור כדי שיוכלו לשים את המראות, ושאני אסתכל, אז יהיה מראה, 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 עד שזה יעלה למעלה, נכון? אז כאן החלק הזה חלול. אני צריך לחסר בחלק הזה. כאן הוא ברדיוס A. זה B וזה A. אז מה אני צריך לעשות? לחסר את הגליל הגדול בגליל הקטן. מינוס H, פאי, A בריבוע. זה ברור? סיפור הזה? מי שעשה את החימומון היה שם את זה. אז רו הוא 0, H ופאי יוצאים החוצה, H ופאי, וחלקי אפסילון 0, ויש לי פה B בריבוע, פחות A בריבוע. בסדר? יש לנו את זה? מה אני אומר לפי גאוס? שווה למה שפה. עכשיו שימו לב, H ופאי, בום, H ופאי, אתם רואים את זה? יכולתי להמציא הרבה דברים כדי לפתור את זה, וכאן אתם רואים שהתלות בהם נעלמה, התעדתה מתוך הסיפור הזה. אז מה התוצאה הסופית שלי? אז אני מקבל ש-E שלי, אני יכול פשוט מחלק בשתי R, נכון? אז רו 0, P בריבוע מינוס A בריבוע, שתי R, אפסילון 0. בסדר? עכשיו, לאיזה R'ים זה מתאים? זה R גדול. שהם גדולים מ-B, נכון? אז מה אני הולך לשאול אתכם עכשיו? בדיוק עם מה קורה שאנחנו בין A ל-B. אז בואו נעשה כאן E. עכשיו חבר'ה, כל מי שלא הבין את השאלה הזאת, הנה אני מסביר זה עוד פעם, זה תרגול שהוא אמנם קשה, אבל הדברים חוזרים על עצמם, בסדר? אז יש לכם הזדמנות ללמוד את הדברים טוב. אז מה קורה בין R שהוא בין A ל-B? אוקיי, מה המצב עכשיו? אז האם כאן משהו הולך להשתנות לי? אוקיי, מה עכשיו עשיתי? עכשיו עשיתי, אני נמחק את נמו, עכשיו עשיתי שהשטח שלי, ה-A שלי, הוא נראה ככה, הוא כזה, הוא בין לבין. אתם רואים? איפה יש מטען? רק בחלק הזה, אתם רואים את זה? אז מה אני הולך כאן לשנות? כאן, במקום B בריבוע, העיגול הגדול הוא עכשיו R בריבוע, נכון? וכאן הולך להיות R בריבוע, וכאן הולך להיות R בריבוע. מה קורה לגבי המכסים? המכסה עדיין הולך להיות אותו דבר, נכון? כולם הולכים להצביע למעלה, השדה רוצה להצביע לשם, נתאפס. כאן הם מצביעים באותו כיוון. פה פלוס, נכון? כאן פלוס, הכל מצביע החוצה. בסדר? מבחינת השדה. אז זה נשאר אותו דבר, זה נשאר אותו דבר, זה מצמצם, זה מה שמקבלים. בסדר? זה פשוט אותו דבר. רק אני רוצה את זה לתת לך. תשמור, אל תפתח את זה, בסדר? סגור. זה אלמנט של מתח. בסדר, טוב. אז עכשיו, לא מצאנו, שימו לב, לא מצאנו את כל השדה בעולם. איפה לא מצאנו אותו? כאילו, הפתרון הזה למה הוא טוב? הוא טוב לארים, לארים שהם מה? בין B לבין A. מה נשאר לי? קטן מ-A. רגע, מה קורה פה? אז פשוט, הנה, אם זה הזה שלי, אני אבנה עכשיו גליל, הנה גליל קטן, אוקיי? ואני מכניס אותו פנימה. בואו נראה מה קורה. כי קורה שם משהו מאוד מעניין, אוקיי? אז אם אני עושה את זה, איפה אני מחק את זה? אוקיי? אז מה השדה של E, R, קטן מ-A. אוקיי, אז עכשיו הציור הזה לא עדכני, נכון? אם זה הגליל שלי, אז אני מצייר את הגליל, נכון? ואני מצייר פה את המשטח שלי, הוא כזה. הוא איזה משהו בפנים, אתם רואים? אז עכשיו שאלה לי אליכם, מה קורה פה מהבחינה הזאת? מה? עכשיו סתכלו, אם כאן הכל פלוס, נכון? אז מה השדה שכל נקודה מרגישה? פנימה, נכון? אז עכשיו, הרי כל אחד כזה, יהיה לו כזה שיתבטל, כזה שיתבטל, נכון? אז הכיוון יהיה הפעם לא רדיאלי, אלא מינוס רדיאלי, נכון? יהיה עכשיו מינוס רדיאלי. זה התיקון היחידי מבחינת כיוון, זה ברור? כי אנחנו בפנים ולא בחוץ. סבבה. אבל עדיין זה יהיה ניצב, נכון? ועדיין
כאן זה יהיה באותו כיוון. אמנם מינוס. אז נוסיף פה איזשהו מינוס אחד. נכון? אז כאן מינוס, אז פה רק להוסיף מינוס. הבנו את התיקון? כן? מעולה. עכשיו, מה קורה פה? כמה מטען יש לי? כמה מטען יש בפנים? אין מטען. נכון? המטען בפנים, מוחק את זה. וואי, זה מחק, כמה פרצוף. טוב. המטען בפנים הוא אפס. שווה אפס. האם זה אומר שהשדה אפס? שימו לב, לא. זה אומר שהשטף, זה אומר שכל אגף ימין הוא אפס. מפה להגיד שהשדה אפס, יש לנו עוד מרחק ללכת. אולי זה נכון, אולי זה לא נכון, אבל זו טעות קלאסית שאנשים עושים. גאוס אומר, ימין שווה לשמאל. אל תסיקו מסקנות אחרות. תלכו את כל הדרך שלב שלב. בכוונה התחלתי מפה. רציתי להראות לכם למה זה שווה. אוקיי? עכשיו בואו נמשיך. אז אפס שווה בדרישה ל מינוס ER, נכון? כפול H פאי, שני R. H קבוע, פאי קבוע, R קבוע, 2 קבוע, אני יכול לחלק בכם, ואני אקבל E של R שווה 0. עכשיו זה בסדר, אוקיי? הבנתם את הנקודה העדינה הזאת? הייתי חייב להגיד מה השטף שווה, השטף היה שווה ל-0. כן. כל השאלה. מאיזה סעיף? ג' סבבה. אז בואו נתקן את זה דבר ראשון לג' פה. אז דבר ראשון אמרתי, אוקיי, אם אנחנו בפנים, אני צריך להבין את הכיוונים של השדה. לאן השדה מצביע? עכשיו, אם אני פה, בסדר, זה השטח שבחרתי. הנה הוא כזה. כאן יש לי פלוסים, נכון? נגיד הפלוס הזה והפלוס הזה. אז אני אראה שהשדה יוצא רדיאלי עוד פעם. אבל הפעם, אם זו נקודה, התרומה היא לכאן, התרומה היא לכאן, התרומה היא לא ב-R, אלא במינוס R. אתה רואה את זה? אז תיקנתי את השדה. כי זה לא הנכון מה שאמרנו פה. זה כבר לא אותו דבר. הוא אמנם כן יהיה תלוי במרחק, אבל הוא יהיה מינוס R. סבבה. ואז אמרתי, טוב, מה קורה עם המשטח גאוס שלי? מה קורה עם הגיאומטריה? הגיאומטריה שוב בחרתי גליל, כי למה לא? וכאן אמרתי שהמכסה הולך שוב להתאפס, כי עדיין זה ניצב ועדיין השדה רדיאלי. כאן זה הולך להיות 1, אבל הפעם מינוס 1. למה? כי ה-A שלי מצביע לשם, אבל השדה שלי מצביע פנימה, נכון? אז הייתי צריך לסכן את התיקון של המינוס 1, וזה הגיע לפה. ואז אמרתי, השוואה, אין לי מטען בפנים, זה לא אומר שהשדה 0, זה אומר שהשטף 0. הבדל מאוד חשוב. ואז קיבלתי שבאמת השדה 0, כי אלה היו קבועים ויכולתי להיפטר מהם. יכולתי באמת להביא פה ביטוי שאני יכול להעיף את הדברים, אוקיי? השאלה האחרונה, אוקיי, של התרגול. היא קצת שונה מהצוללת, אני מוחק את הצוללת. עדיין היא מתעסקת באיזשהו דג, אבל הדג שואל אתכם שאלה. הוא אומר כזה דבר. הוא אומר, אם פה הים, וכאן יש, נגיד איזשהו צלופה חשמלי, קטן, נקודתי, איזשהו קיו, וכאן יש איזושהי בועת אוויר, תסתכלו, יש כאן איזושהי בועה, ועל הבועה הזאת יש מטען סיגמה 0, חיובי, כלומר, הבועה הזאת היא חיובית, אוקיי? מה השדה כאן? מה השדה פה בתוך הבועה? בסדר? עכשיו תראו, הייתה לנו כבר שאלה של תיבות, קיר. איזה שטח גאוס בחרנו? תיבה. היה לנו מקודם שאלה של גלילים. איזה שטח גאוס בחרנו? גליל. אז מה שרציתי להגיד לכם שכלל אצבע לניחוש טוב לגאוס, מה שעושים לי אני עושה בחזרה. סגור? תחזירו, אל תתביישו. אז אני כבר אומר שיש שטח גאוס טוב שהולך להיות לי, וואלה, בוא ננסה גם. מה רע? נכון? מעולה. באיזה רדיוס זה יהיה? בוא נעשה את זה ברדיוס R. אוקיי? עכשיו, בוא ננסה להבין איך מתנהג כל DA פה. בוא ננסה לפתור. אני עושה פה קצת סדר בלוח, כן? זה כבר לא רלוונטי. זה לא רלוונטי. לא רלוונטי. נכון? בואו ננסה לפתור את הגף, את האגף הזה, אוקיי? ממה השטף מורכב? אני עושה פה עכשיו כדור.
ממה מורכב? מורכב באינטגרל סגור, נכון? E, dA, נכון? וקוסינוס אלפא. עכשיו תראו כאן מה קורה. אם אני עושה את ה-dA של הכדור הזה, נגיד כאן יהיה איזשהו dA, לאן הוא מצביע? לכאן. עכשיו, מבחינת הכדור, הולך לצאת לנו מה שהרגע מחקתי, הולך לצאת לנו שזה יהיה רדיאלי פנימה, אוקיי? כי כדור זה בעצם עיגול, אבל מכל הכיוונים, מכל התאטות ומכל הפי, נכון? אז הולך לצאת לנו פנימה, אבל מה? אני לא יכול להגיד שאי הוא פנימה. למה? כי יש פה את ה-Q המעצבן הזה. מה ה-Q הזה עושה? איזה שדה הוא עושה? לכל הכיוונים. אז הוא מגיע עד לכאן, בום, הוא עושה לי איזה משהו כזה. יפה, תפתח את הקופסה. מה יש בקופסה? טוב, זה אתה מהנדס בטכניון, אתה צריך להבין. לא, זה לא עם סלוטאפ, זה פשוט לפתוח. אחי, זה כמו קופסת נעליים. מה יש בפנים? תראה לכולם. סבבה. יופי, כן. אז באמת אנחנו הולכים לשמש בגיבור על שלנו, שזה הסופר פוזיציה, וזה הולך לפשט את התרגיל, אוקיי? אז מה הגיבור על שלנו אומר? הוא אומר שהשדה בפנים הוא שווה לשדה של מטען, נכון? ועוד שדה של בועה, נכון? בועה. בועה out B, אוקיי? זה פה B, בבל. בסדר? שווה לשניהם. עכשיו, בואו נראה מה אני אומר. עכשיו תראו, חבר'ה, מי שהיה עובד עם גאוס, מה קורה לו? נגיד, אני מסביר לכם טעות קלאסית. הוא אומר, רגע, המטען פה בפנים זה אפס, אז שדה שווה אפס. לא חביבי, כי לא היית מצליח לרשום את זה. זה היה שווה אפס, מסכים איתך. אבל לא היית מצליח להעיף את הקוסינוס אלפא הזה, כי לא היית יודע מה אלפות. זה היה מאוד מאוד מסובך מתמטית. בסדר? אבל עם סופר פוזיציה, אני כן יכול להעיף את זה. אני כן יכול להגיד שהאגף שמאל שווה 0, וזה הולך לצאת דרך הדבר הזה שעשינו. נכון? משהו דומה. לא עם ה-H, אוקיי? זה יצא איזשהו ER, נכון? זה יצא איזשהו ER, שיצא החוצה ממה? מ-DA, הקוסינוס היה מינוס 1, נכון? ומה ה-DA הזה? זה מעטפת הכדור הזה. מעטפת של כדור זה 4 פאי, 4 ריבוע. מי שרוצה איזה טריק מעניין, שזה כאילו, זה 4 פעמים עיגול רגיל. שמתם לב? יש איזה הסבר מתמטי ממש יפה. וכאן אני יכול לצמצם את זה ולהגיד שזה שווה 0. E רק B, E B ב-R שווה 0. מה הכוונה E B ב-R שווה 0? זה אומר שרק עם הבועה בעולם זה שווה 0. לפי עיקרון, מה? למה זה 0? את אגף שמאל? זה אגף שמאל זה כמה מטען יש לי בפנים. כמה מטען יש לי בבועה? יש לי רק אוויר, אין מטען. אמרתי שיש פה על דפנות הבועה פלוס, בסדר? ועכשיו פתרתי את זה כאילו הבועה לבדה בעולם. בגלל זה אני כן יכול להוציא את ER החוצה, כי אני יודע שהקשר בינו לבין A יהיה כזה. D יצביע החוצה, והשדה יצביע פנימה, כי הוא ידחה מהפלוסים פה. את רואה את זה? ויצביע פנימה. אז יכולתי להעיף ולחלק את זה, כי זה קבוע. זה 4 פאי 4 ריבוע. אז כן יכולתי להגיד את זה. ומה השדה ממטען? K, נכון? Q, 4 ריבוע, נכון? אז פשוט שמתי, אני אשים את המערכת צירים שלי כאן. הנה. X, Y ו-Z. אוקיי? אז אני יכול לעשות את זה. וזהו, מצאנו את זה ומצאנו את זה. בסדר חברים? אז זה היה התרגול של חוק גאוס. זה נושא שהוא מרגיש קשה, אבל ברגע שעושים את החלוקה הזאת, זה מאוד מפשט את העניינים, אתם תמיד צריכים לעבוד אותו דבר. קודם כל, תבינו במה מדובר, איך השדה מתנהג. אם אתם יודעים איך השדה מתנהג, אוקיי? חוק אולון זה למשל שאתם לא יודעים איך השדה מתנהג. אבל אם אתם כבר יודעים איך השדה מתנהג, אולי אתם יכולים להשתמש בגיאומטריה ולחלץ משהו. בסדר? אתם לא יודעים את הגודל, אתם יודעים איך הוא מתנהג. אז זה טריק טוב לעבוד איתו. ועוד דבר אחד, שבוע הבא אנחנו נתחיל לגעת בפוטנציאל חשמלי. נושא סופר סופר מעניין. תתחילו את השיעורי בית ותתאמנו כמה שיותר להמציא משטחים של גאוס, אוקיי? זה יעזור לכם, זה כלי מאוד מאוד חשוב. יאללה חבר'ה, בהצלחה.